ברוכים הבאים למטס יום העצמאות של קהילת פריפלייט לציון 72 שנים למדינת ישראל. מודים אנו מאוד שהחלטתם להצטרף אלינו בימים קשים אלו, ואנו מאחלים לכם המשך צפייה מענה וחג עצמאות שמח. תכננו עבורכם הרבה מאוד הפתעות, אז תתרחבו, תרגישו בנוח, אז קדימה, נפגש באוויר. כרגע מעלה בתצוגת דוג פייט מריבה, הטייסים גילד במטוס ה-F-15 ומאחוריו דניאל במטוס ה-F-16. מצב דוג פייט הוא מצב שבו המטוס האחורי רודף אחרי המטוס שמלפניו ומנסה להפילו, ובו זמנית המטוס הקדמי מנסה להתחמק. בואו ניתן מחיאות כפיים סוערות, חברים. אם תסתכלו לכיוון המערבי של המסלול, תוכלו לראות מבנה תדלוק של מטוסי F-16 בהובלותו של תומר, ומיד אחריו גלעד מרקו, בגדן, גל כהן ודוד כהן. חולפים מעלינו כעת מטוסי F-15 בהובלת אסף, ומיד אחריו סער וליאור. Chicks for free. You get the chicks for free.
קהל נחבא, מצידו המערבי של השדה תוכלו להבחין בזוג מטוסי F-14 שמתדלקים בעזרת סל תדלוק. היתרון של תדלוק בשיטה זו הוא הפשטות היחסית ושמירת מבנה עם המתדלק. את המבנה מוביל עדן ומיד אחריו תומר. לראות בצילומים אקסקלוסיביים מהרחפן כיצד טייסי ה-F-18 מטייסת 119 מדליקה את מגן הדוד. הטייסים האמיצים אשר השתתפו בפעולה זו הם עידן, ליעד, עומר ודידי. בנוסף טייסי ה-F-16, אמיר, זיו ושחר. כמו שאתם רואים, הפעם הם לא פספסו. כעת טסים מעל השדה שלישיית מטוסי F-18 המוביל דניאל, לידו צמוד יונתן ספוטי ומחרואם יוסי. כעת אם תסתכלו אל האופק תוכלו להבחין בשלוש שורות של אשן שחור וסמיך שמרמז על כך שזה המטס הרוסי. את המבנה מוביל יובה במטוס המיג 21 לצידו דימה במיג 29 וארקדי בסופוי 27. אלינו מצידו המערבי של השדה מבנה של מסוקי איום בהובלת נועם בלדר ולצידו ג'וני. זוג המסוקים ידגימו לנו תקיפה של כוחות קרקעיים וחילוץ תחת אש. מסוק היואי הוא מבין הכלים הוותיקים בקהילה והוא פותח בשנת 52 כמסוק סער.
בעת מעלינו תופסים עמדות תקיפה סוג מסוקי קאם. את המסוקים מכניסים אמיר ואלון, ומיד יתחילו לבצע ירי חי אל עבר המכולות. לפני קאמוב, רשאים אש. מסוק יוי אחד ימשיך לרחף ולחפות על המסוק השני איתו במבנה, כאשר הוא מחלץ פצועים מהשטח. כסף רכובים, אבירי הרוח באבים, העזים והטובים כבני רשף יגביעו. שמיים נקיים זוהרים שבעה הרקיעים, ואנחנו ממריאים מגולן ועד ים סוף. נס הים ויסוב החור, והנהר חרבה טס אחי ופנה לאור, ודגלו עלי עבר. הסולם רגליו באדמה, אך ראשו משמי המלחמה, טס אחי אל מלחמה. עוד מספר רגעים יחלפו מעל ראשנו בצדו המזרחי של השדה, אלון מייסד הקהילה במטוס הספית השחור האגדי, ומאחוריו יובל במטוס המוסטאנג. הם ידמו לנו קרב אוויר בכלים היסטוריים אלה.